מנו, תתעורר, תעורר לחיים שלך. תגיד, יכול להיות שכל זה קרה מהמאפים? לא מאמין שהקמח בגד בנו. עוד גילו את הפרצוף האמיתי של מאיה. מאיה? שיט, אנחנו חייבים ללכת להודיע לאקרמן. יאללה, בוס של אנרגיה ואנחנו יוצאים. לא, מה אתה עושה? אבל גיא, יש מספיק לכולם. גולדה? אני לא. אני אשתו בתנוך הענק שלך. גולדה, אני בא להציל אותך, לא משאיר אותך לבד. אתה שומע? הנה עם ההצגות שלה. תראה איך היא לא ממצמצת שהיא משקרת לנו. ואם משהו משתבש, או שאתם באיזושהי סכנה, אתם מפעילים קוד 3522. קיבלתי, 3522. מה קרה? מי זה? לא, אני רק בדקתי שזה המספר הנכון. בטל, בטל. סנון, אני הקפצתי עכשיו כיתת כוננות בגללך. לא אומרים את המספר הזה סתם, אתה מבין? הנה היא עוד פעם עם ההצגות שלה. תראה אותה, היא לא ממצמצת כשהיא משקרת לנו. איזה שחקנית זאתי. כמו שאתם רואים, אני עליתי הטיסה 352. למה המספר הזה נשמע לי מוכר? לקנקון, נקות קצת הראש. לא אומרים את המספר הזה סתם, אתה מבין אותי? מאיה, לא בקנקון, היא בצרה. מה? חייבים לקום. גולדה, איך קמים? חבר'ה, קומו. קומי. קומי. גולדה? גולדה, תקום, תעיר אותו. קום. שיט, אני לא מאמין. אני חייב ללכת. מאיה, אני בא.